שלום לכולם, כאן אדם מקלייזמר. היום אנחנו נלמד איך מחליפים מיתרים לגיטרה אקוסטית. זה מאוד מאוד פשוט. כל מה שנצטרך זה סט מיתרים, מנואלה, טיונר וקאטר. בעצם למה מחליפים מיתרים? הסאונד משתנה, הטון משתנה, ההרגשה באצבעות משתנה. אנחנו רוצים לרענן את הגיטרה הזאת, לדאוג לה כמו שהיא יודעת לדאוג לנו. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז מה שיש לנו כאן זה גיטרה אקוסטית של חברת גיבסון. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לא לחתוך עם קאטר את המיתרים כל עוד הגיטרה מתוחה. מה שקורה שיש לחץ מסוים כרגע על הצוואר של הגיטרה ועל הטופ של הגיטרה, ואנחנו לא רוצים להכניס את הגיטרה לאיזה סוג של זעזוע. אז מה שאנחנו עושים זה משחררים את המיתרים, כמה ליפופים, באזור 5 ליפופים, שאתם מרגישים שכבר המיתר רפוי ולא יכול להזיק אם אנחנו נשחרר אותו לגמרי מהמצב הזה. מיתר הבא, נרגיש שהוא רפוי. על המיתר רביעי, מיתר שלישי, מיתר שני, כן כן, אנחנו סופרים מלמטה מהמיתר הדק. המיתר הדק הוא המיתר הראשון. מיתר ראשון, אחרון, מרגיש הכל רפוי ונחמד. על הדרך אני גם מאשר את מפתחות הכיוון, לא רוצה שכל אחד יפריע לי ללפף את המיתר השני. יכול לחתוך אותם באמצע? איפה שתרצו. אפשר גם לחתוך אחד אחד, אם הקאטר שלכם לא עושה את העבודה, אני אוהב פשוט ללפף הכל. סוג של קשר. לא חובה, זה פשוט קצת יותר מסודר ונקי. נשחרר אותם, נניח אותם בצד. מאזור הגשר משתדל לעשות גם קשר. עכשיו, כדי לשחרר את הפינים האלה מאוד קשה להוציא אותם עם אצבעות, אפילו כמעט בלתי אפשרי. המנואלה הזאת, שבהמשך אנחנו נשתמש בה כדי לסובב את מפתח הכיוון, יש לה עוד שימוש. יש לה כאן, שהמצלמה יכולה לראות את זה, יש לה כאן איזה מגרעת כזו קטנה שיכולה לעזור לי להוציא את הפינים האלה. לפעמים מה שקורה שאם מיתרים ישבו יותר מדי זמן על הגיטרה והחלידו, אז הם מחזיקים את הפין כל כך חזק שגם זה לא יעזור לכם, ואז במקרה הזה אנחנו נשתמש במברג. אני אראה לכם איך עושים את זה גם עם מברג למקרה שהפין ממש ממש תקוע שם. אז בואו ניקח את המנואלה, אזור המגרעת, ונשתמש פה כמו מנוף, נכניס אותו פנימה. למשל, זה המקרה שקרה לנו כאן. המגרעת הזאת לא מספיקה, המנואלה לא מספיקה לי כדי להוציא את המיתר. נשתמש במברג קטן יחסית, עם ראש שטוח, מאזור הגשר, כמו מנוף, אזור הזה, צורה הזאת. זהו. גם מכאן. אוקיי, בואו נראה אם עכשיו אפשר להשתמש במנואלה, בדיוק. הרבה שואלים אם הסדר של הפינים האלה הכרחי לגבי כל אחד מעובי המיתרים השונה. בדרך כלל לא, אלא אם כן זה גיטרה קצת ישנה, ואז אפשר לראות שזה המיתר הראשון ומה המיתר עשה על הפין השישי, ואז הייתי ממליץ לעשות את זה לפי הסדר. במקרה הזה זה לא כל כך קריטי. מוציא את כל המיתרים, על הדרך אפשר להעביר איזה ניגוב. זו הגיטרה שלכם חברים, היא דואגת לכם, תדאגו לה גם. אם הגשר הזה יוצא, לא נורא. לזכור שהצד עם הגשר המקוזז בבי, במיתר השני, נמצא בכיוון המיתרים הדקים יותר. הצד הגבוה יותר נמצא באזור הבאסים, זה בסדר, זה נשלף, זה יכול להסתובב, אבל חשוב לזכור שזה הצורה הנכונה לשים את הגשר. נעבור עכשיו לבחירת סט המיתרים. יש לנו סט 10, שהוא הסט הדק ביותר לגיטרה אקוסטית, שהוא בעצם 0.010 אינץ'. סט 11 וסט 12. ככל שהמספר יותר נמוך, כך המיתר יותר דק.
אני אישית אוהב על גיבסון עושים 0.11 של חברת אלקסיר, היא מגיעה ממפעל לצורך העניין עם 0.12, אם אתם לא בטוחים אפשר להתייעץ עם המוכר, או עם בעל מקצוע, איזה עובי מתאים לכם הכי הרבה, זה גם עניין אישי שלכם. נפתח את הסט. 11, זה הראשון. שני, וכן הלאה. אני מתחיל במיתר העבה ביותר, 52. מה שחשוב כאן, כשאנחנו מלפפים החוצה את המיתר, זה לא לשבור אותו. לא תנו לו איזה תנועת שבירה כזאת. שבירה, אני מתכוון לא לקרוא אותו לגמרי, אלא זה דבר מאוד מאוד פשוט שאפשר לעשות, זה לשבור את זה בצורה כזאת. ואז גם כשהמיתר נמתח ומתיישר, יש פה איזה... איזה בליטה קטנה כזאת שתפריע לכם לנגינה, שעלולה לזמזם. אז אני ממליץ בצורה עגולה פשוט ללחוץ, הוא ישתחרר לכם לבד. זה פשוט תנועה סיבובית, לשמור שהמיתר לא יישבר. אני לא מכניס את המיתר ואת הפין, שאני לא יכול לראות את הקשר, כי מה שיקרה, שאני אמתח את המיתר, הפין פשוט יעוף. אז אני מוציא אותה החוצה, וביחד עם דחיפת הפין, אני מותח את המיתר החוצה, אני מושך אותו החוצה. אופה. זה בדיוק מה שאני רוצה שאני רואה את קצה המיתר דרך זה, אני פשוט ממש יכול לראות אותו, את הליפוף הזה שהיה שם על המיתר. הולך לכיוון הראש. מכוון את החור מולי. משאיר יתרה של מיתר. אני אוהב ללחוץ את המיתר עם האצבע הזאת. למתוח עם האצבע השנייה ולראות את הבטן הקטנה הזאת. אפשר עם מנואלה, אפשר עם היד, מעדיף מנואלה, קצת יותר זריז, מכיוון מרכז הגיטרה, לא מהכיוון הזה, לא כיוון חוץ הגיטרה, מהמרכז. עכשיו, ברגע שהיתרה של המיתר חזרה אליי, אני יודע שאני יכול לעשות שתי פעולות, לשבור את המיתר למעלה, ולמתוח את המיתר. כדי שהקשר יהיה חזק ויציב, מנחה את האצבע מתחת ליתרה הזאת, מתחת לחור, כדי שכל הליפוף יתבצע בצורת קפיץ מתחת למיתר. זה עוזר לזווית השבירה של המיתר, זה עוזר לגיטרה להיות מכוונת יותר, להישמע יותר טוב. תסמכו עליי. זה הכל. 2.5 ליפופים, זה כל מה שאני רוצה. גם 3.5 ליפופים, זה גם מספיק. חצי ליפוף, ליפוף אחד, אני פחות ממליץ, כי המיתר עלול להשתחרר. אני הייתי משתדל לעשות 2.5-3 ליפופים, שמור על זה ככה. זה הכל. נעבור למיתר הבא, למיתר החמישי. קח פין. דוחף אותו. תוך כדי שאני דוחף, לוקח את המיתר, ומותח אותו החוצה. שם את הפין עד הסוף. חור מולי, משאיר את בטן הרעיון הקטנה הזאת. עם האצבע עכשיו אני עובר קדימה, רוצה להנחות את המיתר הזה, להיכנס מתחת לחור. זה הכל. בצד הזה אני אלך גם לכיוון פנים הגיטרה, תמיד, מהמרכז, החוצה. שובר את המיתר שלא יפריע לי, תן לי הנחיה למיתר להתלפף כיוון מטה. זה הרגע שאני עושה לי פוף הראשון בסדר והכל באותה מגמה. אני ממשיך אפילו בלי להסתכל, כל עוד אני מותח את המיתר כל הזמן. לא לפחד, הוא לא יקרה. נוודא שהוא יושב על החריק שלו.
לוודא שהפין לא קפץ למעלה ולא מתרומם. די פשוט, קצת פרקטיקה. נותח, שובר, מלטף. זה הכל. חשוב מאוד להפעיל לחץ על המיתר פה כדי שאנחנו מנתקים את המפתח. הכל. המיתר הראשון. נשאיר בטן קטנה. מלטף לכיוון מרכז הראש. שובר, מותח ומלטף. בשלב הזה אני רוצה לכוון את הגיטרה. אני נעזר בטיונר. מגיע לתו שלי, שזה E. מוודא שהפין בפנים. משחרר את הגמישות. לאורך כל המיתר, לא לשבור אותו. אבל גם לא בעדינות, זאת אומרת... אפשר להפעיל הרבה לחץ. רק לוודא שהוא שם. לשחרר אותו קצת מהגמישות. ירד בחצי טון. יפה, עושה את זה שוב. משחרר את הגמישות. המיתר כנראה עכשיו כבר לא יצא מכיוון. הולך למיתר הבא. מכוון אותו. במקרה הזה אני מגיע ל-A. משחרר את הגמישות. כל הצוואר של הגיטרה. מוודא שהפין במקום. מכוון שוב. חוזר על הפעולה השנית. נמשיך למיתר הבא. במקרה הזה אני מגיע ל-D, משחרר את האלסטיות. מוודא שהפין במקום. מכוון שוב, משחרר שוב. מכוון שוב. G. מיתר B, משחרר את האלסטיות. מכוון. מיתר ראשון. עכשיו תראו משהו מאוד מוזר שקרה פה עכשיו. כיוונתי את כל הגיטרה, התחלתי ממיתר שישי, אבל אם אני אחזור למיתר שישי, המיתר ירד בחצי טון כמעט. למה זה קרה? זה קרה שהפעלנו עכשיו, החזרנו לחץ על הצוואר. הצוואר התעקם, לא לפחד, הצוואר מתעקם כל הזמן. וזה קורה בגלל המשקל שהפעלנו על ידי השמת כל ממיתרי הגיטרה. וברגע שהצוואר התעקם, אז המיתר ירד בכיוון. מכוון שוב. ו... בודק שהכל מכוון, מדויק. מה שאני רוצה לעשות, אחרי שאני יודע שגיטרה יכולה לעמוד בלחץ, מכוונת, שום דבר לא יצא, אני יכול לחתוך את המיתרים. אם עשיתם כמו צריך, אפשר לחתוך את הממש ממש צמוד למפתח, לא יקרה כלום. אם אין לכם קאטר, אפשר פשוט ללפף, רק כדי לא להיחתך, להיזהר, שהמיתר לא יכנס לכם לתוך האצבע, זה לא נעים. נשאיר את זה ככה, אז זה גם לא כזה נורא. אפשר גם לחתוך את זה בתנועה סיבובית. המיתר יצא החוצה. לא כזה מסובך, לא כולם אוהבים לעשות את זה, אבל יש בזה יתרון שאז אני לא נחתך מהמיתרים. ברוכים תשתמשו בקאטר. אחרון. זה הכל. גיטרה תשמע טוב. בזה זה נגמר. חבר'ה, זה הכל. מאוד מאוד פשוט. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לנו לייק כאן למטה. אתם מוזמנים לרשום לנו בהערות אם יש לכם שאלות. ותעקבו אחרינו גם בערוץ. יהיה נחמד לראות אתכם שוב. תודה רבה חברים, להתראות.